הפעם הראשונה זה היה שעם אבא שלי הלכתי ללכוד נחש בתוך מחסן, ושם ראיתי נחש, אבא שלי רץ אחריו לכיוון החצר, והוא ברח לו, ואני באיזשהו מקום רצתי לכיוון נחש בלי פחד ודרכתי עליו. הוא נשך אותי בנעל, ואז אבא שלי בא והרים אותו, הוא אמר לי, פעם הבא אל תעשה את זה, כי יכול להיות שזה נחש מסוכן. ומפה התחלתי להיכנס לספרות, לבדוק מה זה הנחשים, מה זה עולם הנחשים, מה הרסי, מה לא הרסי. כי אתה יודע, לצאת למלחמה, אלה מלחמה, אלה לחידות, ואתה לא יודע מול מי אתה מתמודד, מה הביוגרפיה שלו, מי הוא, מה הוא. אז ככה למדתי לעומק, והבנתי באמת שהן חיות חלשות בטבע, הן חיות שלמעשה לא עושות, לא תוקפות בני אדם, והן מתמודדות נגד חיות חלשות מהן. שמתחבא מתחת לסלע. מה שאנחנו נעשה עכשיו, בגלל שקשה לי להגיע עם היד, יש לי פה לוגדן, אני אראה לך אותו, ועם הלוגדן בלחיצה כזאת אני תופס אותו, רצוי לתפוס אותו כמה שקרוב לראש, ככה אני שולט עליו יותר טוב ומביא אותו אליי, ואחרי זה אני מעביר אותו ליד. נחפש את הראש שלו, בגלל שהראש שלו מתחת לסלע, אז אני תפוס אותו קצת בזנב, יביא אותו לפה, ומפה בזריזות תפוס אותו ונלטף אותו, נגיד לו שאנחנו לא אנשים רעים ונגיד לו שאנחנו בסדר ונתפוס אותו ביד. זהו, סך הכל הנחש הזה הוא נחש טוב, הוא נחש שאוכל לנו חולדות ועכברים וסממיות, הוא לא מזיק, אתה רואה אני מלטף אותו, הוא כבר נהיה חבר שלי. נחש הוא חיה מוגנת, בדרך כלל או משחררים אותו לטבע, אם זה נחש הרסי, אני מעדיף למסור אותו לגן הזואולוגי הקרוב, ואם כן לטבע, אז באזורים לא מיושבים.